שלום לכולם, אתם מצטרפים אלינו לפרק השלישי של הרדאר. אנחנו נדבר כמובן על הבית השלישי, הבית של הפייבוריטית, בית מאוד מאוד מעניין, של אנגליה כמובן, אבל גם סרביה, דנמרק, סלובניה, יש לנו המון סיפורים, המון ניתוחים לספר לכם בפרק הזה. איתנו כאן רם, ליאל, סתיו, כולם אנליסטים בצוות של קריית שמונה, היו חלק משמעותי מהעלייה שלה מהחזרה לליגת העל. קודם כל, ככה מברוק על העלייה. תודה. תודה רבה. ועכשיו אנחנו נתחיל את הפרק, דוך לעניין. בית 3, הבית של נבחרת שלושת האריות, חביבתנו, אני אישית מאוד אוהב את האנגלים, רם גם, של נבחרת אנגליה. נבחרת אנגליה מגיעה ליורו הזה אחרי מפח נפש עצום ביורו הקודם, עם הפסד צורף ופנדלים. בגמר בוומבלי, לאחר שהיא כבר הובילה. אנגליה מעולם לא זכתה ביורו, זכתה במונדיאל אחד, אבל אין לה עדיין יורו. מצד שני יש לה תור זהב של שחקנים, באמת לא זכור לנו הרבה זמן, כל כך הרבה כישרון בנבחרת האנגלית, נדבר עליו גם. תור זהב שיועד מגיל צעיר, לזכות בטורניר גדול, והיא גם מקום ראשון בסוכנויות ההימורים. מגיעה עם הרבה לחץ, עם המון כישרון. במוקדמות היה לה בית לא קל עם איטליה, אבל היא סיימה ראשונה, ללא הפסדים, על הטורניר מוקדמות יפה מאוד. והמון המון לחץ נמצא על סאוטגייט, המאמן האנגלי, היה אמור לזכות ביורו הקודם, במונדיאל. ההתאחדות האנגלית ב-2012 בנתה תוכנית ארוכת טווח, לזכות במונדיאל ב-2022. זה כמובן, כמו שאנחנו יודעים, לא קרה. המון לחץ על האנגלים, המון שפע, כישרון, המון עומק. מה אתם חושבים? איך הנבחרת האנגלית תשחק? באיזה מערך? איך סאוטגייט ישחק? מי השחקנים המובילים שלה? שותו. צריך דבר ראשון להתייחס לסיפור שאנגליה לא יודעת מה זה לבוא פייבוריטית. אני לא זוכר טורניר בשנים האחרונות שאנגליה הגיעה כפייבוריטית. גם במונדיאל האחרון היא הייתה בטופ 3, אבל לא הפייבוריטית. וזה קשה לנבחרת פתאום לבוא כפייבוריטית, בטח בנבחרת שסוחבת את כל האכזבות מהמונדיאל ההוא ב-66. אני אישית אוהד אנגליה כמוך, ואיפשהו ביורו 2022 קצת איבדתי את התקווה שאצליח ליהנות מהנבחרת הזאת. אבל באמת, מבחינת טקטית ומבחינת השחקנים, אין ספק, זה הנבחרת הכי מוכשרת ביורו כרגע, ובאמת היכולת לנהל חדר הלבשה עם כל כך הרבה אגו, זאת משימה ממש לא פשוטה של סאוטגייט. סתיו, בעיניך מי השחקנים המובילים של אנגליה בטורניר הזה? יש שאלה בכלל מי השחקנים המובילים? אני חושב ששחקן אחד מוביל, זה ג'וד בלינגהאם. יש מצב השחקן הכי טוב בעולם, אם הוא ייקח את היורו הזה, הוא כנראה ייקח גם את כדור הזהב. לצידו גם יש את כל השחקני פרמייר ליג המובילים, אם זה סאקה, אם זה פודן, שחקן העונה, שאני לא זוכר הרבה שנים ששחקן האנגלי כל כך דומיננטי בליגה האנגלית. וכמובן, הארי קיין, הסקורר הבלתי ניתן לעצירה, וגם המחליף שלו, ווטקינס, שעושה עונה מדהימה באסטון וילה, וזה מה שהיה חסר לאנגליה. גם ביורו שעבר, העומק הזה בסגל, העמדות החסרות שקיבלו איזשהו שיפוץ מיורו 2020 ליורו הקרוב, זה הכל. בואו נדבר רגע על פיל פודן. ג'וד בלינגהאם נכנס לזירה הבינלאומית, תפס את העיניים של כולנו. פודן, להזכירכם, פפ גוארדיולה אמר עליו שהוא השחקן הכי מוכשר שהוא אימן, וכמו שאתם יודעים, פפ גוארדיולה אימן את מסי. הוא אמר את זה על פודן כמובן. פודן השתלט על אנגליה, שחקן העונה באנגליה. האם הוא הצליח לעשות את הקפיצה הזו קדימה ולהשתלט גם על הזירה הבינלאומית, להוביל את אנגליה לגמר, לשחייה, לדעתכם? אני חושב שהוא יכול לתרום ממש משמעותית, ובו ראינו עונה אדירה שלו. אלוף, שחקן העונה, מספרים מאוד מאוד טובים, 12 בישולים, יש לו פה עונה באמת מטורפת, יש לו 27 שערים, 12 בישולים, באמת יכול להוביל את אנגליה. שינוי מיקום שלו, העונה, הוא בדרך כלל משחק בצד שמאל, אולי באמצע, השנה הוא העביר אותו לצד ימין, מה שגרם לו עוד יותר להתפתח, ועוד יותר להיות מאוד דומיננטי במנצ'סטר סיטי, ואני חושב שהוא יכול, והוא חייב להוביל את הנבחרת הזאת עליו. הוא במומנטום טוב, והוא חייב להמשיך את זה גם בנבחרת. מצד שני יש לנו גם את סאקה, שאמור לשחק בימין, זאת אומרת שפודן כנראה ילך לשמאל. איך אתם רואים את זה טקטית? איך הוא ישתלב בדבר הזה?
לדעתי סאקה ישחק בצד שמאל, וייתן פתאום את הממד גם של גם רגל על הקו. משהו שקצת נעלם מהעולם בתקופה האחרונה. אנחנו מאוד אוהבים לראות שחקנים סטייל רובין התחיל את הסיפור הזה של רגל הפוכה, ויהיה לי מעניין מאוד לראות את סאקה רגל על הקו, במיוחד שיש פינישר אולי הכי טוב בעולם ברחבה, ויש את בלינגהם שמצטרף מקו שני, יהיה מאוד מעניין לראות את זה. מבחינת איך שהם משחקים, אז האנגלים עושים משהו מעניין. הם כביכול עושים הגנה ב-4-4-2, אבל בהתקפה זה יהיה בעצם 3-4-3, כשכמו שאמרנו פה בפרקים הקודמים, קו 3 יהיה בנוי בעצם משני בלמים, וקשר אחורי שנכנס, הקשר אחורי זה יהיה דקלן רייס, שאם אנגליה תיקח, זה יהיה הרבה בזכות דקלן רייס. אגב, אני מזכיר לכם שאנחנו כמובן ניתנים להאזנה בספוטיפיי, אבל גם ביוטיוב ניתנים לצפייה, וגם באינסטגרם אתם מוזמנים לצפות בנו בכל הפלטפורמות. דיברת הרבה על דקלן רייס, דיברנו הרבה על העומק והשפע ההתקפי של אנגליה. מעניין אותי לשמוע דווקא מה החוליות החלשות אצל האנגליים. הם הפייבוריטים, אבל עדיין יש להם חולשות. איפה אתם רואים לדעתכם את החולשות של האנגלים, אולי יותר בהגנה? אין ספק. אין ספק שבהגנה הם הרבה יותר חלשים, יש להם הרבה חוסרים שם. גם הארי מגווייר, למרות שלקראת סוף העונה עם יונייטד הוא התחיל ככה להשתפר, לקבל גם פידבקים, הוא עדיין לא בלם מוביל, בטח לא ברמות של הנבחרות הפייבוריטיות לשחייה, וגם בעמדות המגנים. אנחנו יודעים שלוק שואו, הבלם שכבש את השער בגמר 2020, והבלם המוביל של אנגליה, מגן שמאל. המגן השמאלי המוביל של אנגליה, לא בטוח כשיר ב-100% במשחק האחרון, הוא פתח בעמדה הזאת עם מגן ימני. שכחתי את השם. כשאני מסתכל על ההגנה של אנגליה, בעצם לתחושתי, אפשר לסמוך בעצם רק על קייל ווקר, בתור המגן הימני. אף שחקן אחר לא נראה לי מספיק דומיננטי, בסוף גם זה נבחרת שמגיעה עם המון לחץ, לא שחקן שהוכיח את עצמו במעמדים הכי גדולים, שיכול להחזיק את ההגנה, גם לא מגווייר, לא סטונס, טריפייר אולי יפתח מגן שמאלי, לי מרגיש שזה עשוי להיות נקודת התורפה שלהם. אז אני לא מסכים. אני לא מסכים עם סתיו, ואני לא מסכים איתך. אני חושב שהארי מגווייר מוכיח בכל טורניר בינלאומי, שהוא בלם ראוי לרמות הגבוהות, שהוא ראוי להיות גם בלם של מנצ'סטר יונייטד. זה נכון שאולי הסגנון של תנהך פחות מתאים לבלם כמו הארי מגווייר, ובסוף כבלם פרמייר ליג, הוא בדיוק מה שצריך. הוא לא כל כך רע עם הכדור כמו שמציירים את זה, כמו שמנסים לצייר את זה. הוא במאבקי אוויר הוא טופ עולמי, טופ פרמייר ליג. כל טורניר מחדש, לפחות איזה גול או שניים, או לפחות איזה מעורבות באיזה שער, בין אם זה המצבים הנייחים, אני לא יודע אם זוכרים, אבל אני לא זוכר בלם סיים עם 2-3 שערים במונדיאל 2018, במונדיאל 2018 בעצם היה קצת ההפתעה הנעימה של אנגליה. נכון. זה בעיקר על הארי מגווייר. קייל ווקר, המגן היחידי בעולם שהצליח לעצור את קיליאן אמבפה ברבע גמר שם במונדיאל 22. ג'ון סטונס, בין הבלמים הטובים בעולם. אני לא יודע על איזה חולת הגנה אתם מדברים שהיא חלשה, לא חלשה. וגם לוק שואו, נכון שהוא היה בעונה שהוא שיחק פחות, זה נכון. אבל אנחנו תמיד יודעים שיש איזשהו שיפט מסוים של שחקן שעושה עונה בסדר, בקבוצה, לא שיחק הרבה. צריך גם כאילו להגיד שיכול להיות שאם היה משחק, אולי יונייטד היה נראה יותר טוב, אני ואילון יכולים להעיד על זה. והוא מגיע ליורו, כשהיורו הקודם שלו היה מצוין, המונדיאל הקודם שלו היה קצת פחות טוב, וגם זה קירן טריפייר. זה גם בסדר. זה עוד ממד פתאום של גם איזה טרנד שאנחנו רואים בעולם, מגינים עם רגל הפוכה. אני לא מסכים איתכם, אני חושב שהאנגליה, מבחינת הגנה, היא קבוצת הגנה טובה. אז אתה מתאר אותה מנבחרת מושלמת. עם קישור טוב, התקפה טובה, והגנה שאתה אומרת הגנה טובה. זה לא רק אני, זה גם סוכנויות ההימורים מציירות את זה ככה. ובתור אוהד אתה לא רואה פייבוריטית? בתור אוהד אני פשוט יודע למה לצפות ולמה לא, ואני לא מצפה זה תמיד תהיה יד הגורל שתגרום לזה שלא יקרה משהו. זה קרה במונדיאל האחרון עם הפנדל הזה של הארי קיין, שאני חושב שאין אחד שלא היה בטוח שהכדור הזה מגיע אי שם לשביל החלב, ובפנדלים זה היה ברור נגד איטליה שהאנגליה לא עומדת בלחץ. גם אתם זוכרים את החילופים ההזויים האלה של סאוטגייט, של אפשר להסכים, אפשר לא, אבל בסוף אם זה לא הולך, אז זה כישלון חרוץ. כי הרי פנדל כולם יכולים להחמיץ.
ובמונדיאל 18 הגיע אמנם בהפתעה לחצי גמר, וכאילו אתם מסתכלים על הרכב ב-2018, יש לי יאנג, דלה, אלי, שחקנים שהיום הם לא באזור הזה של כדורגל נבחרות, ועשו שם מונדיאל מאוד מפתיע, פתאום אנגליה משחקת קו 5, זה די הפתעה. בעצם מ-2018 יש את ההתרוממות הזאת של נבחרת אנגליה, וביורו 16 ההדחה כואבת לאיסלנד בשמינית הגמר. אם יש משהו אחד שאני יכול לצייר באנגליה כמשהו קצת בעייתי, וגם זה בעייתי ביחס לנבחרת שהיא מצופה ממנה לקחת, לא ביחס לשאר הרמה, זה השוער. אני גם חושב שלאנגליה יהיה מאוד קשה בתור אוהד הנבחרת, על אף שהיא פייבוריטית להתמודד עם הלחץ. זה נבחרת שתמיד יש סביבה לחץ עצום, אבל בפרט ככל שהשחקנים הולכים ונהיים יותר טובים, מרגיש לי שיש להם איזשהו קוף להוריד מהגב. קצת כמו האליפות הראשונה של מכבי חיפה אחרי עשור, שהם כל שנה מחדש היו מאוד לחוצים להגיע לאליפות. ברגע שהיא תיתן את הטורניר הראשון, את הזכייה הראשונה אנגליה, זה היה צריך לקרות לדעתי ביורו הקודם, אז ייפתח לה. עד שלא ייפתח לה, לדעתי יהיה מאוד קשה לעבור את המחסום הזה. מעניין אותי גם לדבר על טרנט. בדרך כלל הוא בליברפול משחק מגן. יש מצב שבנבחרת הוא ישחק באמצע, יחד עם דקלן רייס, אולי קובי מיינו, תכף נדבר עליו. ליאל, סתיו, מה אתם חושבים? האם זה נכון לשים את טרנט בקישור? כן. כן. למה? הנעת כדור, אני חושב שיש לו מסירות, והוא יודע להשתתף בהנעת כדור, ויודע להוביל כדור, ובואו נסתכל על זה שיש לו גם מגן ימין מתחרה, שאתה לא יכול להוריד מהערך שלו. זה ווקר, הוא לקח אליפות, הוא מגן מעולה, אז אתה צריך למצוא לו... אני שוב אזכיר את זה שהוא המגן היחידי שעצרתם בפה בשנים האחרונות. שוב, אתה לא יכול לספסל אותו או את ארנולד, או את טרנט. אז אתה חייב למצוא את החלופה, ורואים שהוא טוב בהנעת כדור, ורואים שהוא יודע להשתתף בהנעת כדור, וגם בליברפול הוא היה יורד לקישור, שהיה צריך להניע כדור, בבילדאפים. אז כן, אז זה מקום נהדר, והוא יודע לחלץ כדורים, כי בסוף באופי שלו הוא מגן. אז כן, המשחק הגנה שלו הוא טוב. אז כן, הקישור זה תפקיד שיכול מאוד להתאים לו. בואו נדבר על עוד שחקן קישור שעשוי להיות משמעותי, וזה קובי מיינו. אוהדי יונייטד, אני ביניהם, רם ביניהם. גם אני ביניהם. גם סתיו ביניהם, אכלו הרבה מרורים בעשור האחרון, אבל אם יש משהו טוב שקורה מדי פעם, זה ששחקן צעיר, בדרך כלל בין 10, 16, 17, קובי מיינו 19, פורץ ככה די במפתיע, תופס מקום בהרכב, זה קרה גם עם רשפורד, שבגיל 17 כבר במשחק הראשון שם צמד מול ארסנל, וקובי מיינו עושה את זה השנה. רם, מה כל כך מיוחד בילד הזה? למה תנח התלהב? איך הוא תפס מקום בהרכב? אז דבר ראשון, קובי מיינו זה באמת השחקן שבחרנו להתמקם בו ביורו הקרוב, לא בטוח שהוא יפתח בהרכב, אבל באמת ראינו אותו במשחקי הכנה של אנגליה, היה מצוין, ראינו אותו בחצי העונה הזאת במנצ'סטר יונייטד גם, הוא היה מצוין, הוא התחיל את התהליך שלו בעצם בשלהי העונה שעברה, בסוף העונה, שהוא נכנס קצת בגרבג' טיים. קובי מיינו זה קשר אמצע, בוקס טו בוקס, מודרני. היכולת שלו לשבור קווי לחץ של היריבה היא באמת פנומנלית. היכולת שלו לקבל את הכדור, להבין מה קורה סביבו, ובנגיעה אחת פשוט לבטל את השחקנים שסביבו. אחת התכונות העוד יותר טובות שלו, שהוא גם תמיד מחפש עומק, ראינו את זה עם גרנצ'ו, מהלך כל העונה, תמיד כשקובי מיינו מגיע לקבל את הכדור, בדרך כלל קיבל את הכדור מאוננה, קיבל את הכדור, ישר שבר את הקו לחץ הראשון, וישר חיפש עומק. אז גם תכונה ממש טובה לקשרי האמצע. כל הזמן אני מנסה להגיד איזה קשרים שאני עובד איתם, כל הזמן לחפש עומק, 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 איפה השטח, כי רק ככה יגיעו מספרים, יגיעו פעולות טובות, יגיעו תוצאות טובות. זה בפן הזה. בנוסף, אחד הדברים שפתאום ראינו את זה בגול נגד וולפס, אם אתה זוכר, היכולת הכלילה הזאת, לשים כל הזמן את הגוף שלו לפני השחקנים, ולייצר באמת איזה מרווח בינו לבין היריב לבין הכדור, לייצר שטח לדריבל, הזוויות גוף שהוא מקבל את הכדור, ומסתובב על חצי תפנית במקום, ומסובב לרחוק, זה באמת, זה יכולת שאין אותה להרבה, היה אותה להנרי, אני לא מאמין שאני אומר את שניהם באותו משפט, אבל אני חושב שקובי מיינו, אם יקבל את הדקות, יכול מאוד להפתיע ומאוד שווה לעקוב אחריו. אני מנסה לחשוב על איזה שחקן הוא מזכיר לי, אולי נגיד מודריץ' כזה. פוגבה. למרות שזה לא אותם עוצמות פיזיות, אבל היכולות ההגנתיות וההתקפיות, זה מה שמבחינתכם... בדרך לשם. בדרך להיות... הוא פיזי מאוד. הוא מנצח את רוב המאבקים שלו. הוא יודע לשים את הגוף, הוא יודע מתי ללחוץ, הוא יודע מתי צריך להכניס את הרגל, הוא יודע מתי צריך להפעיל לחץ על השחקן. הוא שחקן מאוד שיודע להשתמש בפיזיות שלו.
הוא חכם בעוצמות שלו. שוב, הוא אמר שהוא מחפש קדימה, אבל הוא גם יודע להיות אגרסיבי ולהיות חזק שצריך. יש לו את היכולת, בהגדרה, 50-50. יש לו את היכולת לשלוט באמצע, לא מפחד משטח קטן, לא מפחד מלחץ שהוא חוטף באמצע, יודע להשתחרר מזה, יש לו כלילות רגליים מדהימה. בגול נגד וולף באמת ראו את זה, הוא נכנס שם בין שני שחקנים, לבד. הכלילות רגליים שלו מדהימה, אני חושב שהרבה יותר מפוגבה גם, פוגבה היה טיפה קלאמזי בקטע הזה, נכון. ויש לו הרבה יותר את הפינס, אפשר לקרוא לזה, מין משחק חלך כזה. איזה שינוי מדהים עברה הנבחרת האנגלית מנבחרת קיקן ראש, דיברנו על זה, שמסתמכת יותר על עוצמות פיזיות, לנבחרת שמסתמכת על השחקנים הטכניים שלה, יש לה כל כך הרבה כישרון, זה גם קובי מיינו, אבל כמובן פודן, סאקה, שחקנים שיודעים בדריבל, לפתוח הגנה צפופה, וזה מדהים איזה שינוי אנגליה עברה, איך היא פיתחה את הסוג אחר של השחקנים האלה. מה שמדהים בעיניי, אנחנו יודעים נבחרת אנגליה בערך מהיום שאנחנו מבינים בכדורגל, והיא ניסתה לשחק את הקיקן ראש הזה גם עם שחקנים כמו סטיבן ג'רארד, פול סקולס, ג'ו קול וויין רוני, שחקנים שהם טופ, היו בטופ, ועדיין התעקשו לשחק ככה. עכשיו, מבחינת כישרון, תמיד היה כישרון באנגליה, פשוט, אני חושב שעכשיו, סאוטגייט, משהו משכיל לעשות, זה להוציא את הכישרון הזה. זה התחיל בנבחרת לא כישרונית, ב-2018, שרכים סטרלינג הכוכב שלה. וזה המשיך ליורו 2021, ששם כבר פתאום ראינו לראשונה קצת את סאקה, שמגיע לכדורגל נבחרות, וראינו קצת יותר את אנגליה, יותר מחוברת ויותר מנסה לשחק עם הכדור, ואנחנו רואים את זה בשנים האחרונות, שהפרמייר ליג פשוט נהיית כל כך עוצמתית. לגמרי. אני חושב שבהשוואה ליורו 2020, אם מסתכלים על ההרכב שפתח בגמר 2020, לעומת ההרכב שצפוי להיות לנו ביורו הקרוב, אנחנו רואים שאין הרבה שינויים מבחינת השחקנים שיש על המגרש. שני השינויים המרכזיים בנבחרת אנגליה, זה באמת בקישור האחורי שיש לנו גם את קובי מיינו, וגם את טרנט, ששחק מגן ביורו שעבר, ועכשיו הוא משחק בתור קשר, וגם בקישור ההתקפי ביורו שעבר, אם אתם זוכרים, זה היה מייסון מאונט, שעכשיו לא קרוב בכלל להיות בסגל, בקושי משחק ביונייטד, ונכנס שם ג'וד. חוץ משני השחקנים האלה, ההרכב הוא מאוד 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 דומה. ההבדל הוא שסאקה הרבה יותר מנוסה. יש לנו את פודן, יש לנו את מקווייר הרבה יותר מנוסה, חווה כמה דברים בקריירה. אני חושב שזה הולך לעשות את ההבדל ביורו הקרוב. צריך לדבר קצת שנייה מה הם הולכים לעשות עם הכדור, וכשנסיים את זה גם נדבר על שחקנים מהספסל של האנגליה, ספסל מפלצתי, אבל קודם כל עם הכדור, בילדאפ 3-4-3, אנחנו מדברים על זה שכן מנסים להביא לידי ביטוי כל זמן את פודן לאזורים של האף ספייס, כמו שראינו הרבה שערים שלו בליגת אלופות ובפרמייר ליג, שהוא מנסה בעצם להגיע לאזורים האלה של בין המגן לבלם, כל זמן נגיד את זה האף ספייס. נראית בלינגהאם מנסה להיכנס מקו שני, ובעיקר את דקלן רייס שמחזיק את המשחק ושולט בקצב המשחק, שאני חושב שדקלן רייס זה יהיה בעצם האפגריד של אנגליה, כי במונדיאל הקודם וביורו הקודם הוא היה קצת בפרופיל נמוך יותר, והעונה עושה עונה ממש טובה בארסנל. אז מבחינת הבילדאפ, אז זה ייראה כזה כמו 3-4-3, 3-2-5 אפילו, זה יוכל להיראות, וצריך לדבר גם על הארי קיין, שכולם יחפשו אותו. ואחד הדברים היותר יפים בהארי קיין, זה שהוא יודע לבוא אחורה, ולפנות השטח לפודן, לבלינגהאם, למי שצריך. ראינו את זה, היה לו בישול, הבישול שלו בגמר היורו. הכדור הארוך שהוא נתן שם לסאקה שהוציא רוחב, לסטרלינג שהוציא רוחב ללוקשו, אחת התכונות היותר טובות של הארי קיין, ויהיה מעניין לראות את משחק התקפה של אנגליה. ליאל, אתה רוצה להרחיב על משחק ההגנה? רק לפני שליאל מרחיב, גם לדעתי הארי קיין בישל בחצי גמר נגד ריאל לדייביס, את הכדור הארוך. כן. ליאל? אז טוב, משחק הגנה. הם יעמדו ב-4-4-2, אתה יודע, כמובן, אין לך משהו אחר, וג'וד והארי קיין תמיד ילחצו. תמיד יהיו השניים שיצאו על הבלמים, לא יאפשרו הנעת כדור, לא זה, אבל אם הכדור יעבור אותם, תמיד יהיו שני קשרים ששומרים אישית, כל הקישור ישמור אישית, הם יהיו מאוד אגרסיביים עם הכדור, מאוד ירצו לא לאפשר להנעת כדור לקרות, ואם ובמקרה והכדור הלך לאגף, תמיד יהיו שם אישיים. הם אוהבים לשמור אישית השחקנים, לא לאפשר לפעולות יותר מדי, לא לאפשר לדברים לצאת. והם יעמדו מאוד מאוד צפוף כמובן, אתה יודע, בכל זאת, הם צריכים לא לתת בחוסר הזה
של המשחק הגנה, דיברת על זה, הוא אומר שההגנה טובה, אנחנו ראינו שההגנה לא ממש טובה, אז כן, הם יעמדו מאוד צפוף, לא אפשר שטחים, כמובן, זה תהיה נבחרת אנגליה, אבל... ושווה להגיד דקה נוספת לפני שאנחנו עוברים לנבחרת הבאה, על הספסל האנגלי, קול פלמר, אולי ווטקינס, סתיו דיבר עליו, בעונה מצוינת, ג'ק ריליש כמובן, אלוף, אנטוני גורדון, בואוין, המון כלים לעלות. מבחינת הצטלבות, האנגלים קיבלו בית יחסית סביר. בשמינית היא אמורה לפגוש, אם היא תסיים ראשונה, היא אמורה לפגוש מקום שלישי, ואז ברבע מקום שני. זאת אומרת שהדרך לחצי גמר של האנגלים היא יחסית סלולה אם הם שמים ראשונים, וזה עשוי להיות משמעותי. צריך לדבר שנייה גם על הסיפור של השחקני ספסל, אולי ווטקינס באסטון וילה בעונה ממש טובה, קול פלמר, שאוהדי סיטי קצת מתבאסים שהוא לא שלהם. אני לא מבין איך הוא מכר אותו. אני לא יודע אם מישהו יודע את זה, אבל קול פלמר הוא טופ בישולים ושערים בפרמייר ליג. הוא שער אחד יותר מארלינג הלנד, והוא ספסל נבחרת אנגליה. זה מטורף. זה רק מראה את העוצמה שיש לאנגליה על הספסל, משהו שלא היה בשנים האחרונות. רק במונדיאל זה התחיל קצת לקבל יותר, כאילו המסה מהספסל הייתה גבוהה יותר, אבל באמת, ספסל אדיר יש לאנגליה. בלתי נתפס. עוד משהו שמישהו רוצה להגיד לפני שאנחנו עוברים? אני רוצה להגיד על נבחרת אנגליה, שלא יודע אם שמו לב לזה, אבל יש לה, בעבר הם היו נבחרת הרבה יותר מקומית. שחקנים מהפרמייר ליג, מעט מאוד ליגיונרים, והשנה הם מגיעים ליורו עם טופ סקורר בונדסליגה, ארי קיין, מקום שני בישולים בפרמייר ליג, פלמר, שגם אמרנו, טופ שערים ובישולים ביחד, מקום ראשון בבישולים, ווטקינס, גם שחקן ספסל, ומקום שלישי שערים בליגה, כקשר התקפי, ג'וד בלינגהם, זה מראה שהכדורגל האנגלי משתלט על כל אירופה, ולא מתמקד רק בפרמייר ליג, ויודעים לשחק בסגנונות שונים. ולא הזכרנו את ג'ק ריליש של הספסל. כן. חתיכת שחקן, ושחקנים שלא זומנו, מרקוס רשפורד בעונת בלהות, וג'יידון סנצ'ו גם חזר לבונדסליגה וכיכב, וראינו זה גם גמר ליגת אלופות, שהוא באמת אחד הברגים המרכזיים בדורטמונד, בתור אחד שראה את דורטמונד כל השנה, אז אתה פתאום שם לב איך הקבוצה השתנתה מהרגע שהוא הגיע. מעניין ממש לראות את אנגליה, אני לא מצפה, למדתי כבר, וזהו, יאללה, בוא נרוץ. בהחלט. לפני שאנחנו עוברים לדנמרק, אני מזכיר, אנחנו זמינים לצפייה ביוטיוב, יש לנו אולפן מדהים, מקושט, גם בספוטיפיי כמובן אתם יכולים להזין לנו, אבל גם לראות אותנו ביוטיוב, גם לראות אותנו באינסטגרם, בכל הפלטפורמות, הכל זמין. יאללה, בואו נעבור לדנמרק. דנמרק נבחרת עם היסטוריית יורו מרשימה. להזכירכם, זוכת יורו 1992. לא הייתה אמורה להיות בו דרך אגב. יוגוסלביה התפרקה. ביורו שהם זכו בו. ב-92, כן. מטורף. לפעמים צריך לנצל הזדמנויות, קמפיין קודם, יורו קודם, הגיע לחצי גמר. עם זאת, במונדיאל היא הגיעה לשמינית. במוקדמות היא סיימה ראשונה, אבל בבית קל יחסית של סלובניה, פינלנד, והיא הפסידה שם גם פעמיים. קמפיין שמעורר לטעמי המון סימני שאלה, האם הנבחרת הזאת בדעיכה, האם היא תצליח להגיע למקום השני בבית הזה? השחקנים בכירים טיפה מתבגרים, קר, שמייכל, כבר לא בנבחרת. אריקסן, דילייני. מצד שני יש גם קצת שחקנים צעירים שתכף נדבר עליהם. מה לדעתכם התקרה של דנמרק בטורניר הזה? איך לדעתכם היא תשחק? באיזה שיטה? באיזה מערך? לדעתי הצלחה פנומנלית תהיה רבע גמר, אבל באמת הישג חסר תקדים. וגם אני רואה סרט שהיא לא עולה מהבית הזה. אני מסכים איתו. אני חושב לפי דעתי הנבחרת הסרבית עדיפה עליה. היא תסיים מקום שני. ואם באמת והיא הצליחה לעלות, אז הרבע גמר זה התקרת זכוכית, היא לא יכולה יותר מזה. מה אתה חושב, סטאפ? סרביה מתחילה את הטורניר שלה נגד אנגליה. אם אנגליה תבוא חזקה ותטרוף אותה, זה יכול להוריד את הביטחון קצת. אין ספק שהמשחק בין סרביה לדנמרק זה המשחק המעניין בבית הזה, שסלובניה באמת ככל הנראה לא תעלה. אבל צריך לזכור, גם מקום שלישי יכול לעלות מהבית הזה. אני כן רואה אותם מצליחים איכשהו להגיע לשמינית גמר. צריך לדבר על זה שגם שאנגליה דנמרק זה החצי גמר של היורו הקודם, עם גול מדהים של דמסקארד, ומצד שני גם גול מדהים לא פחות של רכים סטרלינג, שעשה תנועה שם מקו שני
שינוי קצב, לדעתי צריך למדוד את זה אולי גבוהים בהיסטוריה שהיו בכדורגל, ובפנדל בדקה מאוד מכריעה בהערכה. אני חושב שהדנים קצת הם בירידה, ביכולת. הם הגיעו לשיא שלהם ביורו שעבר. המון סימנו אותם כאחת שיכולה להגיע גם לרבע גמר, חצי גמר של המונדיאל, וראינו שלא. נכון. סך הכל אבל, משחק מאוד מסודר לדנים, אין הרפתקאות יותר מדי גדולות בבילד, תקן אותי, אני טועה ליאל. אין משהו מאוד יוצא דופן. אחד הדברים היותר מעניינים בדנמרק, זה מיילה, שמגיע לדעתי כבר לטורניר, קרוב לסיים את הקריירה הבינלאומית שלו. הכרנו אותו ביורו שעבר, נתן יורו מפלצתי, והוא לדעתי השחקן שכן עוד יכול להציץ את הנבחרת הזאת מחדש. הוא לא יהיה הכוכב שלה, אבל כן יהיה השחקן הזה שיעבוד בשביל כולם, וכן, יש לו מספרים לא רעים כמגן, בטח ב-3-4-2-1 של גספריני שהיה באטלנטה, אני חושב שהוא באמת יכול להציץ שם איזה משהו ולהחזיר קצת את דנמרק למה שהיא הייתה. דנמרק, אני חושב שיש בה גם שילוב, קודם כל צריך לזכור שאומנם היא נבחרת בדעיכה, אבל עדיין רוב השחקנים שלה הם שחקנים שמשחקים בחמש ליגות הבחירות, לא מעט בפרמייר ליג גם. יש לה גם את טויברג, יש לה את קריסטנסן שמשחק בברצלונה, ויש לה גם שילוב לדעתי מאוזן של צעירים מבוגרים. מצד שני המבוגרים דילייני, אריקסן, קר, אבל גם אויברג וקריסטנסן, וגם צעירים כמו אוילנד שתכף נדבר עליו. ככה שהיא נראית לי סך הכל מאוזנת. מה אתם חושבים? יש לכם עוד משהו להוסיף בנושא לפני שנעבור לדבר על אוילנד? אני חושב שבאמת, עצם הסיפור שהם באמת, רוב הנבחרת, רוב ה-11 הפותחים, הם שחקנים ששחקים בטופ 5, אז זה אוטומטית, זה מעלה אותם קצת יותר מסלובניה, או מכל נבחרת שאינה בין דרג 2 לדרג 3 באירופה. גם עצם העובדה שהם מגיעים עם ניסיון בינלאומי. זה נכון שהנבחרת מבוגרת, אבל מבוגרת זה גם ניסיון, אז כאילו זה משהו שגם צריך להתייחס אליו. רויברג ואריקסן ושמייקל, אני לא בטוח ששמייקל יפתח אבל, ווסטגארד וסימון קייר, אלה דברים משמעותיים. מיילה, דמסגארד, שחקנים שהם עם ניסיון. הם ניסיון בדנמרק, וזה אולי אחת הנבחרות שהכי מעניין לראות, שבסוף כבודדים הם לא מספיק טובים כדי להיות הכוכבים הנוצצים של אירופה, אבל מצד שני אולי כנבחרת, כן נהיה בה איזה משהו שהיא תתאחד. במונדיאל הקודם, לדעתי, תעסקו שם יותר מדי בסיפור הזה של המונדיאל 22 בקטר, וגם החולצות האדומות כמחאה, זה היה יותר מדי עיסוק בזה. מעניין על היורו הזה. אני רוצה להתחבר רגע לנקודה של רם, של שחקנים שהם לא כוכבים בקבוצה שלהם, אבל הם כן מאוד מאוד מחוברים לדנמרק והם כוכבים שם. קריסטיאן אריקסן, במנצ'סטר יונייטד הוא שחקן מחליף, שממעט מאוד לשחק, נכנס בדקות האחרונות של המשחק, בדנמרק הוא הכוכב. הוא הכוכב שלה. במשחקי ההכנה ליורו הנוכחי, 3 משחקי ההכנה של דנמרק, הוא הבקיע 2 שערים ובישל שער אחד ב-225 דקות. זה המספרים שהוא עשה ביונייטד העונה, ב-22 הופעות. זה רק מראה לנו כמה קריסטיאן אריקסן מחובר לדנמרק, מקבל את הביטחון שלו בדנמרק, הוא האיש של הנבחרת הזאת, מעל כל אחד אחר, מעל אוילונד, מעל אויברג, מעל כולם. לגמרי, יש שחקנים שבנבחרת מעלים את הרמה שלהם, דיברנו על זה גם בפרקים הקודמים, והוא לגמרי אחד מהם. רם, מבחינת השחקן הצעיר, בחרנו להתמקד באוילנד, אחלה עונה. אוילונד, נכון, רק בין 21, אבל מנצ'סטר יונייטד זה מועדון עם המון לחץ, ונראה שהוא הצליח להתמודד עם זה בצורה טובה. בוא תרחיב למה... אני מסכים. אני גם רוצה שאחר כך ניגע בשחקן שלי שם לב אליו. טוב, אז רסמוס הוילונד במנצ'סטר יונייטד בין 21, הגיע בקיץ מאטלנטה, אחרי שגם הגיע לשם מקופנהגן. כשמדברים על רסמוס הוילונד, מדברים על חלוץ שהוא מאוד ורסטילי, מדברים על שחקן שהדריבל שלו אומנם הוא לא הדבר הכי חזק אצלו, אבל עצם זה שהוא יודע להשתמש ביותר רגליים, זה נותן לו את היכולת כל הזמן לגרום לשחקן הגנה להטות אותו שהוא הולך לרגל חזקה שלו לרגל שמאל, ואז פתאום לשבור לימין. בגלל שהוא כל כך חזק, כל כך מהיר וכל כך אטלט, אז השינוי קצב הזה גם פותח לו שטחים חדשים. ראינו הרבה שערים השנה בפרמייר ליג, שהוא מגיע אל מול בלם, אל מול מגן, עושה את הצעד ראשון שמאלה,
הבלם מנסה אפילו לקחת אותו שמאלה, מנסה לקחת אותו לרגל החזקה שלו, אבל בגלל שהוא חלוץ כל כך מוכשר וכל כך טוב וכל כך איכותי עם הכדור, אז הוא מצליח לשבור לרגל החלשה שלו, וזה אחת התכונות הכי חשובות שיש לחלוץ, ובכללי לשחקן התקפה, היכולת הזאת לא להתבטל, היכולת לשחק עם שתי רגליים, ולא להסתמך רק על הרגל החזקה שלו, וגם יש לו בעיטה עוצמתית, ותנועה ללא כדור, הוא גם משחק כקיר טוב, אז שחקן שיש שווה לעקוב אחריו ולהתמקד בו. אני זוכר שהעונה, אני לא זוכר נגד מי, הוא הפקיע גול כזה ביונייטד, שממש הוא הלך רק ימינה, כזה מקביל ל-16 ובעט לרחוק, גול קשה. כאילו ברגל החלשה גם להוביל כדור וגם לבעוט. זוכר. בהחלט ורסטילי, ליאל. אז השחקן שאני ארצה לדבר עליו באמת, זה אנדרס טרייר. שחקן באנדרלכט. מקום שני בליגה בשערים, 19 שערים, שחק בכנף ימין. שחקן שבאמת יכול, אם אתה רוצה עוד מישהו שיעשה עוד איזה משהו בנבחרת דנמרק חוץ מאוילנד, אז זהו. שחקן עם עונה באמת אדירה, מספרים מאוד חריגים, 21 שערים שחק כל העונה, 19, מקום שני בליגה, 9 בשולים, אוהב לבעוט לשער, אוהב להשתמש בדריבל שלו על הקו, שחקן שבאמת שווה לשים עליו עין. יהיה אפשר מאוד מאוד, יכול להיות המרענן של הנבחרת הזאת. אם באמת כולם ותיקים ובאמת היא דוגדת באיזשהו סוג משחק מסוים, אז הוא יכול טיפה לשבור את השגרה הזאת בנבחרת הזאת. בעצם הוא אמור לעלות מהספסל או... לא, אני חושב שהוא יפתח. יפתח ליד... בצד ימין, כן, בכנף ימין. ליד אוילן. אוקיי, תודה ליאל. בואו נעבור לנבחרת שתתחרה עם דנמרק על המקום השני, ואולי גם יותר עדיפה ממנה. נעבור לסרביה. סרביה בשני מונדיאלים האחרונים, היא הגיעה לבתים, לא עברה את שלב הבתים, חוזרת ליורו לראשונה משנת 2004. היא סיימה שנייה בבית יחסית קל, אחרי הונגריה, הפילה די בנוחות, לא בצורה מאוד מרשימה, אבל עדיין לסרבים יש שמות מעניינים, דושן ולחוביץ', 16 גולים העונה בסריה A, ועוד כל מיני שחקנים. איפה אתם רואים את הסרבים מגיעים לדעתכם, מה שיטת המשחק שלהם? תמיד נבחרת שעם המון שחקנים טובים. נגיד אם אני צריך לדרג את כל השחקנים מ-1 עד 10, אז כל השחקנים איפשהו בין 7 ל-8. כולם טובים. כנבחרת זה לא מצליח להתחבר בשום טורניר. הם תמיד יהיו שם, הם לרוב מגיעים ליורו, מגיעים למונדיאל, אבל זה לא מצליח להתחבר. הם לא עלו מהבית האחרון שהיה להם במונדיאל, הם התמודדו בעצם עם שוויץ על העלייה ממקום שני, אחרי שברזיל לקחה במקום הראשון. וזה שוב, זה נבחרת נורא עוצמתית, זה נבחרת שהיא נורא אמוציונלית. צריך לדבר על זה, אנשים מהבלקן הם נורא אמוציונליים. המון רגש, המון לאומניות. אחת הנבחרות שכיף לראות. לא יהיה משחקים קלים איתם. לא יהיה. אין שום סיכוי. יהיה קרבות. היא לא תאפשר לקבוצות להניע כדור, היא לא תיתן לאף אחד להרגיש בנוח. היא לא תיתן לאף אחד להרגיש בנוח יצא במשחק. לדעתך היא הפייבוריטית למקום השני? כן. יותר מדנמרק? אני רואה. מה אתה חושב, סתיו? יש לה חולשה אחת מאוד ברורה ממה שאני ראיתי. הונגריה עשתה לה גם בית ספר בנושא הזה במוקדמות. היא מאוד מתקשה להתמודד עם תנועות בגב ברחבה שלה. הבלמים שלה לא קולטים את זה, הם פספסו שם בענק במשחק הזה. והונגריה שהיא נבחרת על הנייר פחות טובה ממנה, אני חושב שתסכימו איתי. עשתה לה בית ספר במוקדמות, וזה משהו שהיא תתמודד איתו בבית הזה. גם מול הדנים, שהם משחקים מאוד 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 מהר עם הכדור, וגם כמובן מול אנגליה. אחד הדברים המרכזיים שצריך לדבר עליהם, אני בעצם גולש כבר לשיח על השחקני מפתח, שחקני מפתח מבוגרים. טאדיץ' מילינקוביץ' סאביץ'. ומיטרוביץ' וסאביץ', כן, וגם לא בסי, חלקם בסעודיה, מיטרוביץ' גם בסעודיה. אז אולי ריקוד אחרון של הנבחרת הזאת, אני לא יודע, אבל יהיה מעניין לראות איך שחקנים שמגיעים מסעודיה, זה בעצם יהיה הטורניר הראשון האמיתי לראות, כי רונלדו עבר שם רק שבועיים לפני המונדיאל, זה בעצם יהיה הטורניר הראשון לראות איך שחקני מפתח בנבחרות שהם משחקים בסעודיה, איך הם יבואו ליורו, זה פתאום לכדורגל אירופי. נכון, זה דבר חדש שעדיין לא ראינו, מעניין לראות איך זה יהיה. רם, מי תפס, איזה שחקן צעיר תפס לך את העין? אז השחקן הצעיר שתפס את העין זה לזר סמרדג'יץ', שהוא בעצם גרמני. 8 הופעות בנבחרת הצעירה של גרמניה, והחליט לעשות את השיפט הזה ולעבור לנבחרת סרביה. 34 משחקים העונה בסריה, באודינזה, 6 שערים, 2 בישולים.
אחד הדברים שתפסו לי את העין בשחקן הזה, זה באמת היכולת שלו להגיע כל הזמן מאחורי קו הקישור. להגיע לאזור שנקרא זון 14, ומשם לשחק את הכדורגל שלו. אנחנו רואים שזה שחקן שבאמת, אם באמת נשים לב לגולים שלו, הם תמיד מגיעים מסיטואציה שהוא מגיע לשטח, מייצר לעצמו מרחב עם הכדור, ובנגיעה 2, בין אם זה עם שמאל, בין אם זה מימין, מצליח לבעוט מרחוק, בעיטה ממש טובה מחוץ ל-16, אבל באמת אחת התכונות הכי טובות של קשר אמצע, ובטח קשר כמו לזר, זה באמת להגיע לשטחים הצפופים, לייצר אופציית מסירה, כי הרי מה שקורה בעצם, הכדור נמצא באגף, אז רוב השחקנים נמצאים שם, כמו בכדורסל, הוויק סייד. אחת היכולות הכי טובות של קשר אמצע זה לזהות את הוויק סייד הזה, לבוא לשטחים שנפתחים בעקבות הוויק סייד הזה, לקבל את הכדור שם, ואז פתאום יש לו המון שטח. עכשיו, הוא עושה את זה באזורים שמאוד קרובים לשער, ולכן באמת הוא צריך להביא מספרים משם. לא שחקן שפותח לרוב באודינזה, אבל שחקן מאוד משמעותי. 6 שערים בסריה זה לא בא ברגל, יהיה מעניין לראות אותו. נכון, די צעיר, רק בין 22. עוד משהו על סרביה לפני שנעבור לסלובניה? אני חושב שיש נקודה שלא נגענו בה, שצריך לגעת בה, שסרביה פותחת עם חלוץ אחד, ויש לה 2 חלוצים מאוד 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 חזקים בסגל שלה. מיטרוביץ' ובלחוביץ', לדעתי האישית, ולחוביץ' עדיף עליו בכמה רמות. תסכימו איתי? בעיקר בגלל סיפור שוולחוביץ' שחק ביובנטוס. לגמרי, יש לו 16 שערים עונה ביובנטוס. לקח גביע, שער ניצחון בגמר גביע. נכון. לגמרי, מיטרוביץ' גם מבוגר יותר, גם בדעיכה. מי שבישלו היה כאן ביאסו שדיברנו עליו בפרק ב'. הכל מתחבר. לגמרי סוגיה ששווה לראות איך סרביה תתמודד איתה. ובואו נעבור לנבחרת האחרונה שלנו בבית הזה, לנבחרת סלובניה. הנבחרת הסלובנית, בכדורסל, יש לה כבר כוכב על, אני מדבר על לוקה דונצ'יץ', למי שמכיר, אחד השחקנים הטובים בעולם. בכדורגל אולי יהיה אחד כזה. סלובניה כאן ביורו לראשונה משנת 2000, וזה מרגש, מרענן לראות אותם. היה לה קמפיין מוקדמות מצוין. היא הגיעה למקום השני, היא סיימה בשוויון נקודות עם דנמרק, שבמקום הראשון, בצורה מאוד מפתיעה. לכן אולי שווה לפקוח עין על סלובניה, לראות מה היא תעשה, אולי תגנוב מקום שלישי, אולי אפילו מקום שני בבית הזה. הסגל שלה כמעט אלמוני, למעט יאנו בלק, שאנחנו מכירים כבר עשור באתלטיקו, שמחזיק שם את השער, אבל חלוץ מאוד מאוד מוכשר, בנג'מין שצ'קו. מה אנחנו מצפים מהנבחרת הסלובנית בטורניר הזה? דבר ראשון צריך להתייחס למה שאמרת לגבי יאנו בלק, אחת הנבחרות הבודדות שספגה מספר 1 ספר 9 שערים. בסך הכל ספגו 9 שערים בכל המוקדמות ב10 משחקים, זה נתון מאוד יפה וכבשו 20. כשמדברים על נבחרת סלובניה, מדברים פה על נבחרת שבאמת ההישג שלה זה ההשתתפות. אני לא חושב שתעשה חיים קלים לאף נבחרת, כי בסוף יש פה שחקנים אירופאים, יש פה את ז'קה ביול ובנג'מין צ'שקו וצ'רין, שחקנים שמשחקים באירופה, ומשחקים בליגות קשוחות, אגרסיביות, אז לא יהיה פה קל לאף נבחרת, אבל כן, צריך לדבר ולהגיד שבסוף זאת נבחרת שהיא פחות טובה. בנבחרות האחרות, זו נבחרת שגם אנחנו כנבחרת ישראל הצלחנו להתמודד איתה. אני לא רוצה להגיד סתם דברים, אני חושב שאני רוצה שנתמקד רק בבנג'מין צ'שקו. בנג'מין צ'שקו חלוץ, עונה ראשונה בלייפציג, 42 הופעות, 18 שערים, 2 בישולים, הגיע מהמפעל הזה שנקרא רדבול, הגיע מזלצבורג. אני חושב שאוסקר גלוך עוד הצליח טיפה ליהנות ממנו. בחצי העונה שעברה. בנג'מין צ'צ'קו 9 מודרני. לא רק שחקן קיר, שחקן שיודע לבוא נמוך, קבל את הכדורים באזורים היותר נמוכים של המגרש, לא רק בשליש האחרון, שחקן עם תנועה לעומק ממש טובה, שינוי קצב, זה נדיר, הוא גבוה מעל 1.90 מטר, ועדיין יש לו רגלי איילה, מצליח להצטרף מקו שני. אחת התכונות הכי חשובות של חלוץ בעצם, זה לזהות השטחים בהגנה, ולבוא ולהצטרף ולזהות איפה אפשר לקבל את הכדור, חוץ מבעיטה חריגה ודריבל טוב, אז גם משחק ראש מאוד טוב, יהיה מסקרן לראות אותו. שוב, כמו שאמרתי, חלוץ מאוד חשוב עבורו, זה היכולת לזהות שטחים כל הזמן, ולעשות את התנועה אליהם, ולעשות את זה בשינוי קצב, יהיה מאוד מעניין לראות אותו. יהיה מאוד מעניין. רק בין 21, 14 שערים העונה בבונדסליגה. פה, לעומת הבונדסליגה שהוא מגיע מקבוצה חזקה, שתוקפת ויוזמת, יהיה לו, אני מניח, קצת יותר קשה לבוא לידי ביטוי בתור הקבוצה החלשה של הבית, אבל יהיה מאוד מעניין לראות איך הוא יתמודד עם זה. נשמע בהחלט חלוץ ורסטילי שיש לו קצת הכל מהכל. עוד משהו על הבית הזה? אני מאוד מחכה לראות את המפגש של דנמרק וסלובניה. זה 2 נבחרות שפגשו אחת את השנייה. סלובניה לא הצליחה לנצח את דנמרק במוקדמות, ויש פה איזשהו מבחן לשתי הנבחרות. גם מבחן לסלובניה, לראות אם היא יכולה באמת להוציא אקסטרה, כמו שרם אמר, ההשתתפות זה ההצלחה שלה. אם היא תצליח לנצח את דנמרק
ואני חושב שהיא מסוגלת לזה, היא יכולה גם להוציא עוד אקסטרה מהטורניר הזה, ולדנמרק יש מבחן פסיכולוגי לראות איך עוד משחק היא מנצחת את סלובניה ועושה את המטרה שלה. בעצם מי שתסיים במקום השני בבית הזה, אמורה לקבל את גרמניה בשמינית, כאילו את המנצחת בית אחד. אז מרגיש שהתקרה של הדנים או הסרבים זה יהיה כנראה שמינית. כן? מישהו חושב שאנחנו צפויים לראות הפתעה מסוימת, או אפילו שאנגליה תפספס את המקום הראשון? מפגש בין סרביה לגרמניה יכול להיות מאוד מעניין, מפגש בין דנמרק לגרמניה יכול להיות גם מעניין, בעיקר כי אלה שתי נבחרות שהן יכולות לעשות צרות לגרמנים, והגרמנים יבואו לחוצים. בטח הם יעשו שלב בתים לא טוב, ואני חושב שגרמנים יעשו שלב בתים לא טוב, כי יש נבחרות טובות שיקשו עליה בבית, הם לא ינסחו חלק, אמרתי לכם, לדעתי מאזור 7 נקודות זה מה שהם יעשו. מעניין לראות. בואו נדבר רגע על דירוג הבית, מה אתם חושבים שיהיה? יש מישהו שחושב שאנגליה לא תהיה ראשונה? אנגליה על זה. מראה שלו. מקום שני, סרביה או דנמרק? סרביה. סתיו עם סרביה? רם? אני רוצה להגיד דנמרק. אני סרביה. אני גם אלך על דנמרק, מקום שלישי. סרביה. מישהו חושב שסלובניה יכולה? אבל אני מקום חושב. שלישי גבוה. כאילו זה יהיה מקום שלישי שיעלה לדעתי. זה לא יהיה מהמקומות השלישים שלא עולים. סתיו, מה אתה אומר? אני חושב שסלובניה הולכת להפתיע את דנמרק. אני חושב שהיא הולכת לבוא אליה מאוד מאוד מוכנה, כמו שאמרתי, היא כבר מכירה אותה, תנסה להתמודד איתה פעם שלישית, ולדעתי יכולה לעשות את זה. זה שוב, זה תהיה כמו, סלובניה תהיה כמו אלבניה בבית ב'. מי שתפסיד לנקודות תהיה בבעיה מאוד גדולה. והיא יכולה אולי... מעניין לראות איך סלובניה, מדינה יחסית קטנה, מייצרת חלוץ כזה טוב, ואיך אנחנו לא יכולים... עוד מדינה. כן, לגמרי. טוב, עוד משהו להוסיף, אחרון? אולי המלצת פנטזי קטנה? יש לך איזה משהו? המלצת פנטזי? אני חושב שהוילונד הולך להיות מאוד מאוד מעניין בבית הזה, ואני חושב שהוא גם לא עולה כל כך הרבה. נכון. גם הוילונד, אריקסן, כי זה מצבים נייחים. אישית אני בחרתי את אריקן, כי אריקן זה פנדלים, אריקן זה חופשיות, אריקן זה משחק ראש. בישולים גם. ובישולים, וזהו לדעתי. לא בית כל כך סקסי. טוב, ליאל? לא, זה יהיה בית של ריבים. כן, זה יהיה בית של ריב, זה- ריב אחד זה- גדול. דרך יהיה אגב, בלגן בבית הזה. אם כבר מדברים פנטזי, טרנד נחשב מגן או קשר? אז נכון, זה נקודה מעניינת. תודה מעניינת. כן. כי אם הוא קשר, אז מן הסתם... אם הוא מגן, כן, זה הוא מאוד מגן, מאוד אז שווה לשים אותו. הפעולות התקפיות שוות יותר. כן, לגמרי. טוב, אז תודה רבה לכל מי שהאזין. אנחנו כאן היינו רם, סתיו, ליאל, צוות האנליסטים של קריית שמונה. הפרק מצוין. בפרק הבא אנחנו נדבר על צרפת, על הולנד, על הבית הרביעי. יהיה פרק מעולה. אתם מוזמנים להמשיך איתנו.